ג'ונסון, שוחמן נצמד לסמית ג'וניור, ג'ונסון שוב מסתובב, שוב מנסה, פעם קוליה. טוקוטו חוטף את טוקוטו, יוצא לתעופה עם 360! ג'יי פי טוקוטו! סלמנסון, איך שם על ידי הזה? איזה יופי, ילדי! שוחמן עכשיו. כן, נימה, שוחמן, נקודה שוחמן! ילדים, יש לה שם הפינה, לא נכנס. נאבק על זה גם וויטינגטון, החדור אצל גלבוע גליל, קלי מסתובב, קלי עושה נקודות, מסתובב אצל קלי. קלי לוקח את זה לבד, קלי, עד הסוף, עוד שתיים. וזה קוראים קוס. גלבוע ממשיכה לעוד עם קרופו! טוקוטו לימין, אין דואן שימון שימון מניח שתיים יפיפיות מילר שיעור סקוורר, אולי ככה בשלושה הראשון תמונה של גלבוע עכשיו אני שומע. שמי ג'וניור, יש לה שם בצד השני. סקוורר. מילר. מילר. מילר! איזה יופי! השני. שוחמן. קלי. מילר. עוד אחת שלו. מילר! קבוצה. ג'יימס קלי. כדור חוזר שביעי. סקוורר. נחסור. סקוורר! ביתרון שלוש. סקוורר, חמש נקודות שלו ברבע הזה. קלי מסתובב, מקבל, מאבד. סמית שולח את פריימו. פריימו עם ההשתלטות הנהדרת על הכדור. פריימו, וקיפטור. פריימו הולך שמאלה, היה עזרה. הוא יוצא לכיוונו של בריינט. יש לה שעה נוספת, אלייז'ה בריינט. קלי לשלוש. זלמנסון, זלמנסון על ויטינגטון, זלמנסון מסתובב שמאלה, זה לא חזק מדי אבל טוקוטו מגיע, פנוי, קצר, ריבאונד סקוורר, אחד לא שומר על שוחמן, שוחמן נשאר לבד, שוחמן! הנה ויטינגטון עם הנקודות, יופי ויטינגטון! סקוורר עייף כבר, הוא מסמן, מה עושים עכשיו? אין שימון. נוציא לבורדיון, עוד שלושה של בורדיון! ואילת ביתרון 15. הוא מקבל את סקוורר בהגנה. הכדור הולך פנימה לוויטינגטון, תרחיב חוץ טוב. יופי וויטינגטון! בריין עושה את העבירה. אין שימון, 8 שניות ראשון הזריקות, בריין, אין דואן. ארצי נרדם, בריין לא צריך יותר מזה. ויטינגטון לוקח את זה על סלמנסון, מגיע לחוות ויטינגטון! אבל פתאום באימון השלישי התחיל להרגיש כאבים והחזרה שלו מהקרע הזה בשריר התאומים עוד לא בטוחה לבתיים סקוורר עם השתיים מחתי, ריבאונד קרופורד, יוצא קדימה קרופורד מול בן שימול אין וואן יופי סאד לעבירה נותן את זה לטוקוטו שעון, בן שימול בנפילה שמאלה! איזה סל של אבי בן שימול! בורדיון חודר לאט לאט, מגיע לבריין! מניח עוד שתיים! קופו, תיקח את זה ביד שוב שניות תחנות בגנר, טוקוטו צריך לזרוק את זה כי הזמן נגמר וטוקוטו ייקח את השלשה, ארבול לא, הכל פה בסדר, לחיצות ידיים בין דרוקר לבין